הנה, הבת שלך חופרת בפירה. הממם לרותם. סתם, מותר לך לדבר. זה היה קצת הרבה. כולם שלך. כל הכבוד. בראבו. תשאלי את רותם אם הוא רוצה גם. הכי לי את זה. מה? תני לרותם. תני לרותם. עכשיו הוא מאוכזב, תני לו. זה בגבניה. הנה, סבתא חותכת לכם עוד עגבניה? רוצה עוד עגבניה? עגבני? עגבנינה. קשות עגבניה. בדיוק. קטן יותר אימא. אני חושבת שיכול להיות יותר קטן. בסדר. כן? יהיו חתיכות קטנות יותר ככה. לא, רגע. אתה רוצה אני אתן לך. איך זה? הנה. קחי בינתיים זה אחד. חציל טבעי. זה חציל לא במיונז, איך זה? יראו להם מקום למיני טילון. אוי, עושה לו פרצוף, תראה. מי אוכל? תעשה פרצוף לליה. רותם, תעשה לליה פרצוף. מה את נותנת לרותם עכשיו לאכול? קחי גנית. היא תוקעת, הוא אוכל. כפרה נתתי לתת לו תפוח אדמה שלם. בית.